כולנו מכירים את התמונות של אום רשרש, של הכרזת המדינה, או של הכרזת האו"ם על מתן תוקף לעם ישראל להקים מדינה יהודית בארץ ישראל בכ"ט בנובמבר 1947. רבים בישראל גם מכירים את הרקע להקמת המדינה והמפעל הציוני. בואו רגע נחזור לרקע הזה. בין השנים 1882 עד 1948 התרחש אחד התהליכים המופלאים ביותר בהיסטוריה האנושית, היא הציונות. תנועה יהודית החלה להקים מושבות בארץ ישראל, להעלות יהודים, לארגן מוסדות, לחדש את השפה העברית הקדושה לשפת דיבור יומית. היא ביססה כוח מגן, כלכלה, ערים. ב-1932 כבר היו 150,000 יהודים בארץ. ב-1939 היו 400,000. תל אביב הייתה עיר בת 150,000 תושבים. ב-1948 היו 650,000 יהודים בארץ. בירושלים היה רוב יהודי מוחלט. בכל דרך אפשרית היישוב היהודי היה מוכן להקמת מדינת ישראל. אבל הייתה בעיה בפני עם ישראל להקמת המדינה שלו, והיא הכובש הבריטי. ב-1917 כבשו הבריטים מבצע צבאי גדול את הארץ מידי האימפריה העות'מאנית, שהיא לכל דבר אחת האימפריות המפוארות ומצליחות בהיסטוריה. הבריטים היו חייבים להחזיק בארץ, לא צריכים, אלא חייבים. במשך תהליך איטי של 200 שנים, כבשו הבריטים שטחים רבים, תחילה ביבשת אמריקה, לאחר מכן באפריקה ובאסיה. בין השנים 1864 עד 1869 נחרטה תעלת סואץ. הבריטים מיד העבירו אותה לשליטתם. שטח הכיבוש החשוב ביותר של האימפריה הבריטית היה הודו הבריטית, שהיא היום הודו, פקיסטן ובנגלדש. ממנה הפיקו משאבים רבים, בהם מחצבים, יהלומים, כוח עבודה זול, ובזכותה התעשרו. הם כינו אותה היהלום שבכתר. כדי לשלוט בהודו, הבריטים היו חייבים לשלוט במצרים ובארץ ישראל. לאחר שכבשו את הארץ, בגלל הקרבה שלה לתעלת סואץ, הם היו חייבים להחזיק בה. הציונות אמנם בנתה יישובים במהלך שלטון הבריטים בארץ, אבל זה קרה תחת הגבלות רבות. בכל פעם שהערבים התפרעו, הבריטים מיד סגרו את שערי הארץ. ב-1939 הם סגרו את שעריה לחלוטין, ומנעו בכוח עליית יהודים ארצה בזמן השואה. בכך הם שותפים שקטים להשמדת יהודי אירופה על ידי הנאצים. למרות השטחים הרבים מספור שהיו לאימפריה הזאת, ארץ ישראל הייתה אחת החשובות בכל האימפריה. הארץ אמנם שוחררה ב-1948, אבל חשוב לזכור כי רוב שטחי האימפריה הבריטית השתחררו רק ב-1960. אם כך, מה הביא את הבריטים לסגת מהארץ 12 שנים לפני שהיא נסוגה משאר השטחים שלה? למה המדינה לא קמה ב-1960? לאחר מלחמת העולם השנייה, שהתרחשה בין השנים 1939 ל-1945, בריטניה נחלשה קשות, ואילו ארצות הברית וברית המועצות עלו כמעצמות עולמיות, ולחצו על האימפריות הישנות לפנות את השטחים בהן שלטו. החל משנת 1940 החל מרד קטן בארץ ישראל כנגד האימפריה הבריטית. הוא החל במאבקו האידיאולוגי של אברהם שטרן, שהקים את ארגון לוחמי חירות ישראל. במשך 4 השנים הבאות, עד הצטרפות אצ"ל למאבק הזה ומאוחר יותר ההגנה, לוחמי חירות ישראל נלחמו בבריטים בפיגועים, בהתנגשויות. ב-1945 חוסל שר המשאבות הבריטי, הלורד מיין האנטישמי בקהיר, על ידי אליהו חכים ואליהו בית סורי. מאבקו של לח"י בכובש הבריטי החליש את השליטה הבריטית בארץ והכריחה אותם להגביר את כוחם ל100,000 חיילים בארץ ב-1947. ההצטרפות של האצ"ל וההגנה למאבק הזה ולהתקפות הבלתי פוסקות על הבריטים, שסיים הוא המרי העברי בין השנים 1945 עד 1946, שגבל במרד של ממש בבריטים, התישו את הכובש הזר מלהישאר בארץ. ולכן, בפברואר 1947, החזירו הבריטים לאו"ם את כתב המנדט, ונסוגו במאי 1948. ארץ ישראל שוחררה על ידי עם ישראל מאחת האימפריות הגדולות בהיסטוריה. וכל זה החל ממאבקו של אדם אחד, הוא אברהם יאיר שטרן.